אנחנו ממשיכים היום בתחילת המוסר, בעזרת השם. אנחנו בפרטי מידת הנקיות, ואנחנו נדבר היום על, על פגם מידותי, שיש הרבה אנשים שלצערנו צריכים לדעת את הדברים הללו, וזה העניין של הגאווה. אז אמרנו שגאווה, דבר ראשון, זה החשבה עצמית של האדם, ולא כחלק מיצירת אלוקים בעולם, אלא משהו בפני עצמו. אני שווה בזכות עצמי, אני הסיבה לערך של עצמי, ואני ראוי לכבוד. אתמול ראינו את הסוג הראשון של הגאווה, כן? זה אדם שמרגיש בעצמו כאבד שכל כך ראוי לתהילה ולכבוד, אז כשהוא מסתובב עם מיני אדם אחרים, הוא תמיד הולך אל האנשים המכובדים, ותמיד הולך אל האנשים ותמיד מדבר ככה דיבור כזה של כבוד, ותמיד יש לו הליכה, עקב וצד מודל, כמו שהמסילת ישרים כותב כאן. ואנחנו רואים ממש התנהגות חיצונית שמעידה על אדם בעל גאווה. כן? ההתנהגות החיצונית שלו מוכיחה שהוא, גאווה. זה הסוג הראשון של הגאה. אנחנו נמשיך היום מהמילים, וימצא גאה אחר. כן? וימצא גאה אחר. יש כמה סוגים של גאים, יש כמה פסקאות על זה. אנחנו נקרא היום את הסוג השני. וימצא גאה אחר, שיחשוב, שלפי שהוא ראוי לתהילה ורב המעלות, צריך שיהיה מרגיז הארץ, ושהכל יירעשו מפניו, כי לא יעוד שיהרסו בני אדם לדבר עמו, לבקש ממנו דבר. ואם יעפילו לעלות אליו, יבהלם בקולו, וברוח שפתיו ימומם, בענות להם עזות, ופניו זועפות בכל עת ובכל שעה. זה אדם שהוא לא רק במחשבה שלו ובקצת מהתנהגותו החיצונית הוא זאת אומרת שבתחושה הפנימית שלו ובהתנהגות האישית שלו הוא מתנהג מכבוד, זה כבר אדם שהיחס שלו אל הסביבה הרבה יותר גדול, והוא בעצם מה שנקרא כבר דורש שאנשים אחרים גם יכבדו אותו. הסוג הראשון זה עוד מישהו שכיבד את עצמו, שהתגאה בעצמו. אבל מי שמרוב גאווה כבר מצפה לזה שהסביבה תכבד אותו, זה כבר מדרגה אפילו הרבה יותר גבוהה, זה כבר משפיע אפילו על הדיבור, כן? אנחנו רואים שהקודם זה היה באמת משהו קשור לצד המעשי יותר, ההתנהגות שלו, התנהגות של אדם גאוותן, וכאן אנחנו רואים שהדיבור שלו הוא דיבור של אדם גאוותן, וגם אם מישהו בא לדבר איתו, הוא מבהיל אותו, הוא מדבר איתו בצורה מאוד תקיפה, כן? הוא בעצם, מה שנקרא, מנתק את עצמו מהסביבה, והופך להיות עוד יותר ועוד יותר מרומם את עצמו בעיני עצמו, כן? לכן הגאווה היא דבר בעצם כל כך חמור, כן? אמרנו שככל שאדם יותר גאה, ככל שהמדרגה של הגאווה שלו עולה, הניתוק שלו מהקדוש ברוך הוא יותר גדול. והנבה זה בדיוק להפך, כן? אם אפשר להמחיש את זה, כן? באיזשהו ציור, אם הקדוש ברוך הוא משפיע מהאדם מלמעלה ללמטה, והאדם הוא פועל מלמטה ללמעלה, הם נפגשים איפשהו באמצע. ככל שאדם יותר חושב שהוא נחשב, מה הוא בעצם עושה? מוריד את ההשפעה של הקדוש ברוך הוא עליו. ככל שאדם יש לו יותר נווה, הוא נותן לקדוש ברוך הוא בעולם יותר ביטוי, כן? לכן, אומרת הגמרא, שמי שמהלך בקומה זקופה, דוחק רגלי שכינה. דיבור הזה לא נמצאתי אותו, כן? מי שהולך בקומה זקופה, כמונה בגאווה, לא רק פיזית בקומה זקופה, אלא גם נפשית, הוא דוחק רגלי שכינה. זאת אומרת, כי הצדדים של הקדוש ברוך הוא שצריכים להשפיע עליו, לא יכולים להשפיע עליו, כי הוא זה שבעצם דוחף אותם כלפי מעלה. אז ההשפעה היא לא של הקדוש ברוך הוא עליי, אלא היא שלי על הקדוש ברוך הוא, כן? זאת אומרת, אני בזכות עצמי, אני לא צריך אותו חס ושלום, זה בעצם החטא של הגאווה. אז אנחנו רואים, זה מתחיל בהתנהגות החיצונית, זה ממשיך כבר בציפייה לקבל יחס כזה מהסביבה, ואנחנו רואים שהמדרגה גם ממשיכה, נקרא אותה ונסיים בזה היום, ויש גאה אחר, שיחשוב בליבו, זה כבר לא התנהגות חיצונית, זה כבר לא דיבור, מה זה? זה כבר מחשבה, זה כבר משהו ממש, מה שנקרא, הרס התפשט בפנים. שיחשוב בליבו שכבר הוא כל כך גדול ומכובד, עד שאי אפשר לכבוד שיתפרש ממנו ואינו צריך לו כלל. כן? זאת אומרת, זה כבר, זה מה שנקרא, הפוך על הפוך בגאווה. אתה יודע, אני כבר כל כך שווה, אני כבר כל כך גדול ועוצמתי, אתה יודע מה? אם אנשים יכבדו אותי, זה פוגע לי בכבוד. אני כבר לא צריך אנשים מרוב שאני מכובד. פה אנחנו צריכים הסתכלות פנימית מאוד חזקה. יש מי שלא צריך אנשים כי יש לו ענווה, אבל יש מי שההתנהגות שלו היא כאילו ענווה, תשמע, לא תודה. כן? כאילו לא תודה, אבל בפנים, הוא רק מושך עוד ועוד את היחס של הסביבה.
שכבר כל כך גדול ומכובד שאי אפשר לקוות שיתפרש ממנו. ואם לא צריך לו כלל, להראות את הדבר הזה, יעשה מעשים כמעשה הענב. ובצולה. כן? זה ענבה בהפוך לפוך. הוא משחק אותה ענב, אבל... אבל עוד יותר מדגיש את הצדדים שבהם הוא רוצה לקלוט. ויפריז על מידותיו להראות שפלות גדול וענבה עד אין חקר. ולבו מתנשא בקרבו ואומר, אני כל כך רב וכל כך נכבד, שכבר אני צריך לכבוד. ואין לי אלא לוותר עליו שכבר רב הוא אצלי. זאת אומרת, יש כבר כל כך הרבה כבוד, אני אפילו לא צריך שאנשים אחרים ייתנו לי כבוד. זה כבר משהו שמשפיע על האדם, על המחשבה. כי הוא כבר לא, זה כבר הפוך, הוא כבר לא עושה התנהגות. הוא כבר לא מדבר, הוא לא מצפה שמישהו ידבר איתו יתנהג אליו כבוד, אלא הוא, אלא הוא בעצמו כבר הופך להיות המושא הערצה של עצמו, כן? הוא מתנהג כמו ענב, אבל הדבר הזה בעצם הוא ממש לא כזה. נראה מחר, בעזרת השם, את שני סוגים הבאים של של הגאוותנים ואת הסיכום של הדברים האלה בעצם, כמו שאמרנו גם לפני כן, ככל שאדם יותר עולה במדרגות הגאווה, כך הוא יותר ממעיט את ההופעה של הקדוש ברוך הוא בעולם, וממילא, כל מה שאנחנו מדברים עליו פה בתחילת הספר, לא יהיה רלוונטי אליו. יכול להיות שהוא קיים מצוות, יכול להיות שחיצונית זה נראה בסדר, אבל מה שנקרא מבפנים, אין שום מקום של השפעה של הקדוש ברוך הוא עליו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.